אז קודם כל ערב נעים, שמי דקלה ואני מנהלת את חטיבת אקספריס סולושנס בחברת אקספריס ישראל, ואנחנו אמונים על שירותים מנוהלים ללקוחות בתחומי אבטחת המידע, בין היתר מספקים שירותים מנוהלים בעולמות הסים והסוק, שירותי ייעוץ, ליווי לתקנים, אנחנו מבצעים מאות בדיקות חדירות בשנה, נותנים בעצם גם שירותי הגנה, אבל גם שירותי התקפה של אתיקל האקר, ובין היתר גם מספקים שירותים מנוהלים בעולם של שרשרת אספקה, ועל זה בעצם אני אתמקד היום. אוקיי, טוב. נדבר קצת על מגמות בעולם, דובר על זה גם לפניי. אני פשוט רגע, פשוט לא רואה, סליחה. אוקיי. אז כבר דובר, העולם השתנה ללא היכר בעקבות הקורונה, שנה משוגעת, עברנו כולנו לעבוד מרחוק. אני חושבת שאחד הדברים המדהימים שראינו זה שגם סקטורים שלא חלמנו שיעבדו מרחוק כמו גופים ביטחוניים, נאלצו ברגע לעשות את המעבר הזה, והשקיעו המון המון משאבים במעבר, ויש לו משמעויות רחבות בהיבטים של אבטחת מידע, שחבריי גם הרחיבו מקודם. אני חושבת שהחלק המשמעותי פה הוא המורכבות בהתממשקות למערכות חיצוניות, הצרכים הטכנולוגיים שנדרשנו לעשות אליהם התאמות, המודעות בין העובד הראשון בחברה להנהלת החברה, המודעות להיבטים של הבטחת מידע בין היתר בעבודה מרחוק, בעבודה מהבית, אבל גם, וגם על זה דובר מקודם, גם האקרים לא פריירים, גם הם מנסים לנצל את המעבר הזה, את הפרצות הקיימות, ואת ההיערכות שלנו לשינוי מודל העבודה. אנחנו יודעים שלא מעט מהחולשות נמצאות דווקא בעדכוני גרסה, וצוין מקודם, ובכל מיני הערכויות. שם נמצאות לא מעט פרצות, שאם יושבים על הגדר ומחפשים אותם, אז גם תופסים. בסוף בהבטחת מידע אנחנו מדברים על ניהול סיכונים, הפרצות קיימות, השאלה כמה אני מודע עליהם, השאלה כמה אני מתקן בזמן, השאלה אם אני יודע להבין מה קריטי, מה פחות, ושם האקרים נמצאים, הם מחכים להזדמנויות כמו שנה משוגעת שכזו. אני לא ארחיב על זה שוב, אבל אנחנו באמת עדים להמון מתקפות סייבר בשנה האחרונה, כשבאמת בדצמבר יש לנו שתי מתקפות ענקיות בתחום של שרשרת הספקה, גם בסולרווינדס, שפגע בהיקף רחב של חברות, וגם בעמיטל בישראל. ואנחנו יודעים, כשאנחנו מדברים על שרשרת הספקה, אנחנו מדברים שחוזק ההבטחה בארגון הוא כחוזק החוליה החלשה ביותר, אני חייב לעשות, לטפל נונסטופ ולנהל את הסיכונים שלי בעולמות של הבטחת מידע כל השנה. ולא מספיק שעשיתי סקר, אני צריך לחזור עליו גם אחרי חצי שנה ואחרי שנה. ופן טסטינג ראוי, ה-GDPR מחייב 1-18 חודשים, יש חברות שגם עושות 1-12 חודשים, ובטח אם אני עושה איזשהו עדכון, אז כדאי שאני אבדה שלא השארתי שם משהו שעלול לסכן אותי. אבל אחד מהדברים שאנחנו הרבה פעמים לא חושבים עליו, זה שלא משנה כמה שמרתי על הארגון בתוך הארגון, אם הארגון שלי מתממשק לכל מיני מערכות חיצוניות, אז החוליה החלשה יכולה להיות בחוץ, לא אצלי, אבל בהתממשקות היא פוגשת אותי. ושם בעצם הסיכון בשרשרת הספקה, שבעצם יכול מאוד להיות שאני מתממשק עם איזושהי מערכת, ואני אקח סתם לדוגמה, אבל איזושהי מערכת לדיווח שעות עובדים, שיושבת ומתממשקת אליי בארגון, ואם שם יש פרצה, וזה הסיפור של עמיטל, וזה הסיפור של SolarWinds, אז גם אני נפגע ממנה. וואנס חדרתי לתוך הארגון, באמת השמיים הם הגבול. אז אני חושבת שאם יש משהו שלמדנו ב-2020, זה שהפריצה לעמיטל היא חשובה,
אבל היא לא הנקודה העיקרית. הנקודה העיקרית שהחברה כזו מקושרת ל-40 חברות שונות. ובעצם אנחנו כארגון צריכים להבין כמה חברות אנחנו מקושרים אליהן, בעצם מה היא שרשרת ההספקה שלי, מה המיפוי שאני מבצע ומפריד בין ספקים מהותיים וקריטיים, בין אם שומרים מידע רגיש שלי, בין אם בהיבטים אחרים, מהספקים הלא קריטיים שלי, ואיך אני מנהל את הסיכונים שלי בהבטחת מידע, גם סביב שרשרת הספקה. וזה בעצם ההסתכלות על צד ג' שהפוקוס לשם לא היה עד עכשיו עיקרי בתחומי הגנה והבטחת מידע, ובהחלט צמח בשנתיים האחרונות. אנחנו עדים לעלייה משמעותית בעקבות המתקפות האחרונות, גם בחודשים האחרונים, ובהחלט בהסתכלות קדימה על 2021. אז אם פעם היה קל יותר להתחבר לארגון מרחוק, והבטחת המידע הייתה פחות מקיפה, אז בהחלט נושא המודעות נותן אותותיו. אנחנו בהחלט רואים ארגונים ששמים יותר משאבים, אנחנו בהחלט רואים הנהלות שלוקחות את זה כחלק מהמדיניות היומיומית שלהם, משקיעות הרבה יותר סביב היבטים של הבטחת מידע, ומן הסתם גם תוכנות שונות וכלים שונים. אנחנו כן עדים לזה שעם המעבר לעבודה מרחוק נוספו כל מיני כלים וכישורים שונים, שבעצם הציפו כל מיני חולשות חדשות או פרצות פוטנציאליות חדשות. ראינו את זה חזק מאוד במערכת החינוך. בסדר? כולם נערו לזום, לטימס, לכל פלטפורמה קיימת בשביל לאפשר את השגרה הזו, וכולם רצו לפני, וזה בסדר, כן? זה התנהלות של מצב חירום. בלי לחשוב רגע מה ההיבטים וההשלכות בהיבטים של הבטחת מידע, וזה קרה תוך כדי תנועה, זה עדיין קורה, אנחנו 10 חודשים בתוך האירוע הזה שנקרא מגיפת הקורונה, ואנחנו עדיין מנסים לשפר את ההתנהלות שלנו מרחוק בכל התחומים. בהבטחת מידע אנחנו בהחלט רואים את זה בין היתר גם במערכת החינוך, אנחנו רואים את זה בהתממשקות לכל מיני מערכות שנדרשים היום להתממשק אליהם מרחוק, משהו שבעבר לא כל כך היינו זקוקים, לפחות לא בהיקפים האלה. אז אם אני אסתכל רגע על מגמות של 2021, ותוצאה שככה אנחנו רואים זה שבהחלט רואים איזשהו שינוי אצל האקרים, הם לא פריירים, הם משתכללים יחד איתנו, והם עוברים לאיזושהי תקיפה ממוקדת, פישינג על ארגונים ספציפיים, תרגות של ארגונים ספציפיים, ותרגות של ספקים של הארגון, וזה באמת המתקפות האחרונות בהחלט מראות את זה. אלה חברות שהצליחו לפרוץ אליהם, תחשבו כמה חברות בשוטף מנסים כל הזמן, ואנחנו צריכים לכל הפחות להבין שאנחנו כמעט תמיד מתורגתים, ומה אנחנו יכולים לעשות אחרת. אם אני מדברת על שרשרת הספקה, אז זה בהחלט שירות שנולד תוך כדי השנתיים האחרונות בעלייה של מודעות להיבטים של הבטחת מידע בשרשרת הספקה של הארגון. אני לא רוצה שהסיכון ינהל אותי, אני רוצה לנהל את הסיכון הזה, אני רוצה להקדים את הפתרון, ואני רוצה להסתכל רחב על הארגון, גם בהיבט של הספקים שאני מתקשר איתם. זה נכון שהרבה פעמים אנחנו כארגון צריכים להתקשר עם איזשהו ספק שהוא מהותי, הוא קריטי, כדוגמת איזשהו סטארט-אפ שיש לו מוצר טכנולוגי באמת פורץ דרך, ואין לו את הפניות עכשיו לטפל בכל מיני היבטים של הבטחת המידע, אבל כדאי שלכל הפחות נכיר את זה וניקח את זה בסך השיקולים שלנו, כי בסוף, שוב פעם, אנחנו נמצאים בהבטחת מידע, זה עניין של ניהול הסיכונים. אני יודע שזה כל הזמן קיים, ואני יודע שאני חשוף כל הזמן. השאלה אם אני מבין איפה הערוצים הקריטיים, השאלה מה אני עושה סביב אותם ערוצים קריטיים, ואיך אני בוחר. אני אתן דוגמה אחת שככה מתייחסת בהיבט של שרשרת הספקה וניהול סיכונים. אנחנו עדים אני חושבת שהשוק של המשלוחים, הוא מאוד מאוד חזק ובולט בשנה הזו, והמון חברות בעצם מתממשקות עם כל מיני חברות משלוחים בשביל לתת שירות ולא לפגוע בביזנס ואפילו לצמוח. אבל אם יש לי כמה חלופות, ואני יכול לבדוק בין היתר, אנחנו בודקים בהתממשקות עם ספק חדש כל מיני היבטים
בטח אם זה מחיר, בטח אם זה, עם היבטים של שירות, כדאי שאני אבחן גם את ההיבט של הבטחת מידע, ואם יש לי יכולת לבחור, אז שאני אבחר ספק שאני מרגיש שהוא מנהל את ההיבטים האלה בצורה הטובה ביותר, ושאני גם מרגיש שהוא שותף. בסוף אנחנו רוצים ספקים שאנחנו מרגישים שרואים באותה צורה את החששות, את הסכנות, את המשמעויות של פגיעה עתידית שכזו. מן הסתם זה משפיע על יעילות בניצול משאבי הארגון, כגוף שמסתכל ממבט על, ממעוף הציפור, ונותן להנהלה איזושהי פרספקטיבה רחבה, והתמקדות, בעצם מיקוד בנקודות חולשה משמעותיות. אחד הדברים שאנחנו ככה מקפידים עליהם מאוד בשירותי שרשרת הספקה זה מיפוי יחד עם ארגון על הקריטריונים שקובעים מהו ספק מהותי. יש קריטריונים שהם בסיסיים וקריטיים לכולם, יש ארגונים ששמים דגש על תחומים שונים מאחרים. זה ליצור קשר באופן שוטף עם הספקים. אני חייבת לציין בהקשר הזה שלא חסרות המון תוכנות וכלים לניהול סיכונים בהקשר של שרשרת הספקה. אני חושבת שאין תחליף להון האנושי, וזה נכון לכל תחום או שירות בעולם של הבטחת מידע. בסוף יש מערכת שתיתן איזשהו ציון רמזור עם איפה הספק עומד, אבל יש את ההיבט האנושי שמסתכל על תמונה רחבה ויודע אם יש פה איזשהן בקרות מפצות שיכולות לתת לי מניחות לי את הדעת, מה שנקרא. האם יש פה איש קשר שאני מרגיש שמבין בהיבטים של הבטחת מידע, ממוקד, שם על זה דגש, משקיע בזה, ופה באמת נכנס היבט של הון אנושי, כלים ותוכנות חשוב, אנחנו כולנו נעבוד איתם כל הזמן, אבל יש פה גם היבט של הון אנושי שאני חושבת שבכל תחום אין לו כמעט תחליף. וההיבט של ניהול הבטחת מידע בשרשרת הספקה, בסוף מסתכל על איזושהי תמונה רחבה, אלו איקס הספקים שלי, יש לי מאות אם לא אלפי ספקים בארגון שאני עובד איתם, אלה וואי הספקים המהותיים שלי, זה הציונים שלהם, אלה הספקים שאני צריך לשים עליהם ספוט ולבחון אחת לתקופה, עד כמה הציון שלהם משתפר, איפה הם מראים, את ההתכווננות שלהם ואת הפתרונות שהם מציעים לטובת שיפור המוצר שלהם בהיבטים של הבטחת מידע, וגם בחירה. אני חושבת שלא פעם ראינו לקוחות שלנו בוחרים לא להתקשר עם ספק מסוים, כיוון שלא רואים איזשהו שיפור ואיזושהי מדיניות שהיא נכונה בהיבטים של הבטחת מידע, ואני מורידה את הכובע בפני לקוחות כאלה שמסתכלים בתמונה כל כך רחבה. אני אנסה רגע ככה לסכם את המגמות של 2021, ואולי גם לאן אני שואפת, או שהעולם הזה ילך, אז אני מאוד מאוד, אנחנו צופים, ואני גם מקווה, שתהיה עלייה במודעות לחשיבות של תקני הבטחת מידע בארגונים, שישימו על זה יותר דגש. אני חושבת שבהחלט ניתן לראות עלייה במודעות של ההנהלות והבכירים בחברות, לטפח ולשפר את מודעות העובדים מקצה לקצה בהיבטים של הבטחת מידע. זה בהחלט תחום שעולה, בסוף זו שפה חדשה שנלמדת בארגון, יחד עם העבודה מרחוק, וכמו שפרחי הבר, ההגנה על פרחי הבר זה משהו שלקח תהליך ארוך שנלמד, וחגורות בטיחות שבעבר בכלל לא היו חלק, היום זה חלק בלתי נפרד, רכב לא יוצא בלי אופציה שכזו, אבל בעבר כולנו זוכרים שזה בכלל לא היה קיים, אז נקביל את זה גם לעולמות של הבטחת מידע, ובהחלט ניתן לראות שיפור, ובין היתר כארגון. בעלייה בצורך בתקנים, לא רק כי יש רגולציה, אלא כי אני מבין את המשמעות שלי כמנהל, על העסק, על העובדים, על העתיד. אנחנו כן צופים צמיחה במספר התקיפות דרך שרשרת הספקה, אבל במקביל אנחנו גם צופים יותר גופים שלוקחים את זה לתשומת ליבם ומנהלים את היבטי הבטחת המידע בשרשרת הספקה בצורה הרבה יותר מקיפה.
ובהחלט היום אפשר לראות גם ברגולציה שמחייבת, לדוגמה איזו 27001, שבהחלט מחייבת שספקים יעמדו בסטנדרט של אבטחת מידע, ואנחנו צופים לראות יותר עיסוק סביב הנושאים האלה. אז ככה ניסיתי לתמצת, כי בעיקר הרבה מהדברים שאמרתי כבר, שרציתי לומר, נאמרו קודם, זה הסיכום שלי וההסתכלות קדימה.